חברת הכנסת מאי גולן, בבקשה. אני צודקת, גם אני הייתי מוותר. הייתי חולק על המדהימה. הייתי חולק על המדהימה, כן. בבקשה, גברתי. אמרתי את זה ליושב-ראש הלא נכון. עד שלוש דקות לרשותך. כן. ככה, עד שלוש דקות? ממש ככה. אוקיי. טוב, אנחנו פותחים את מושב החורף, אז בואו נפתח אותו בקצת חיבור למציאות, כי הרי יש פה ממשלה שמנותקת לחלוטין ממה שקורה, ומלבד סיסמאות ריקות ומאוד מאוד פופוליסטיות, ראיתי היום שבנט למד את השיטה, כותרות, כותרות פופוליסטיות ריקות מתוכן, אז באמת חוץ מזה הם איבדו את הבושה, ואנחנו מדברים עכשיו על חוק שקשור למי שמגן עלינו, למי שמחרף את נפשו יומם ולילה למען ביטחון אזרחי מדינת ישראל, כדי שהם ישנו בשקט בלילה. אז בהקשר לחוק הזה, אני רוצה לצטט דברים שאמר שר האוצר אביגדור ליברמן רק לפני חודשיים. הייתי רוצה להגדיל משמעותית את השכר לחיילי הסדיר. חשוב לסמן לאותה קבוצה שהולכת וקטנה משנה לשנה, שהם לא פריירים, אלא הם חלוצים. לא מזלזלים בהם, אלא להפך, מעריכים אותם. זה מה שאמר אביגדור ליברמן. ומה הוא עשה בפועל? כלום ושום דבר, כמובן. אגב, כמו שהוא בדרך כלל עושה, ואיך שהוא בדרך כלל פועל על פי ההבטחות שלו. ובינתיים מגיע התקציב, ואפלה ופלה, אין תוספת לחיילים. אבל מה כן יש? מה כן יש? וזה באמת, אתה יודע, חשוב שידעו. יש תוספת למשרתי הקבע. עכשיו, מה אנחנו מבינים מפה? הרי אם הוא לא היה נותן תוספת למשרתי הקבע, חשוב שיגידו, וזה בסדר, זה לגיטימי, גנץ היה מתנגד. הבנתם איך זה עובד? זה חשוב שתבינו. גנץ מאיים, כי זה חשוב לו, מקבל תוספת. מנסור אבס מאיים, מקבל תוספת. אבידר כועס, אז הוא מקבל ג'וב, סליחה, חופשה יותר נכון, עם משכורת ורכב ועשרה תקנים, משרד של שר, אתם יודעים. כל הח"כים שלא ידעו עדיין מה זה כנסת ישראל, נהפכים לשרים, והופ, מממנים עובדים זרים מנורווגיה שיעבדו בכנסת, והם מטרטרים אותנו יום ולילה בחוסר מקצועיות משווע. עכשיו אני שואלת, האם כל האינטרסנטים למיניהם שמרכיבים את הממשלה הזאת, באמת מהדרגה הראשונה, האם הם ישבו שנייה מעבר לבועה האינטרסנטית שלהם וחשבו, איך מסתכלים עליהם חיילי צהל? הרי לשלוחה של האחים המוסלמים היה כסף. זה ברור. אבל החיילים אין. קחו אחוז אחד. אחוז אחד ממה שקיבל מנסור אבס, לא יותר, וכל הסיטואציה פה עם חיילי צהל הייתה שונה. חיילים מרגישים מופקרים, ולכם זה לא אכפת. אני מזכירה אותם חיילים שמחרפים את נפשם, שנפצעים, שמשבירים אחרי משפחות שכולות, שמסכנים את עצמם למעננו, והם מופקרים. בדיוק אגב, כמו שהפקרתם את בראל חדריה שמואלי, ולא טרחתם אפילו להגיב על הרצח שלו. יושב פה ראש ממשלה בנט, שהוא כמו חייזר שנחת פה משום מקום, ולא מבין מה הולך ומה קורה. חייזר שמתבלבל בשם של החייל שהוא צריך להתקשר למשפחה השכולה. עוד משפט. ולא יודע, עוד משפט, ולא יודע אפילו אם לשלוח מברק או לבוא לנחם. אבל תהיו רגועים. משפט אחרון. יש לנו את ליברמן, שר האוצר של הממשלה הפלסטינית הראשונה, ואצלו, חברים, מילה זאת מילה. וכמו שהוא אמר היום בוועדת הכספים, אצלי מילה זאת מילה, אז תזכרו, איך שהוא חיסל את הנייה תוך 48 שעות, איך שהוא אמר שהוא לא יושב עם תומכי טרור, ככה הוא עכשיו זורק את חיילי צהל לכלבים. בושה וחרפה, ממשלה הזויה ומנותקת של חייזרים שלא יודעים אפילו איך להתנהל. תודה רבה. חבר הכנסת אלכס קושניר, אינו נוכח. חבר